תקווה, הצלחת להציל אותו? הוא מחייך. יאללה, אמא, עכשיו ספיץ', אמא, נאום. נאום. עכשיו, רונן, נאום. יאללה, אמא. מה, אני צריכה להגיד משהו? כן. אני מסתכל. אז אני אומרת לילדים ולנכדים שלי יקרים, אתם לא יודעים איזה אני מתרגשת שלהם. אמא ולקלות. שאלה. אמא, מה עם דוד? מה עם דוד וליאת ואשתו והילד והקלות שלי כל כך ממש מקסימות, שתהיו בריאים כולכם. ואני אכן לכם הכי טוב שיש בעולם. כל כך אני שמחה. משהו מדהים. אין לי מילים.